יחיד, מלך יחיד, חי העולמים, זה אין, רק אחד. ולמה אומרים אחד? זה כי אפשר להגיד יחיד. זה כדי לבטות את האחדות שלו גם בעולמות שנראים נפרדים. הרי אחד. נכון? בשמע ישראל אומרים, אוקיי, השם למען האמת הוא יחיד. ואין עוד מלבדו, אין אפילו דבר שתפל אליו. אבל בהתבוננות שלנו, אנחנו צריכים לדעת שאלופו של עולם, שזה א' של אחד, הוא מולך ב7 רקיעים וארץ, ועל דלת רוחות השמיים בדלת, והכל זה בעצם רק יחידו של עולם. גם כשרואים מציאות נפרדת, שזה באחד, השבע רקיעים וארץ, ודלת רוחות העולם, זה נראה דברים שהם נפרדים, כל אחד בעל ממשות. זה שמיים, זה ארץ, זה ים, זה יבשה. עם כל זאת, כולם מקושרים לאלף של אחד, שזה אלופו של עולם. אז זה שאומרים שיש אחד, זה יכול לתת מקום לשתיים, לתת מקום לשלוש, זה לא בשביל זה. בשביל לבטא את כל העולמות הנפרדים, להכניס בהם אחדות השם. אבל למעשה, מלך יחיד חיי העולמים. ואין עוד מלבדו, אין אפילו דבר שתפל.